ראה בוי קלה תפשין עין ד' ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוהיכם, אל מצוות אדוני אלוהיכם, אשר אנוכי מצווה אתכם היום, והכללה. אם לא תשמעו אל מצוות אדוני אלוהיכם וסרתם מן הדרך, אשר אנוכי מצווה אתכם היום, ללכת אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם. מדוע המציאות מסודרת כך שהקדוש ברוך הוא צריך להזהיר אותנו? התשובה היא, הוא לא בא אלינו באיזושהי אזהרה, אלא הוא בא אלינו בלימוד. הוא אומר, אני רוצה ללמד אתכם איך חוקי העולם עובדים. יש חוקים בעולם, והחוקים הם כאלה שמי שלא הולך על פי החוקים, אז תהיה בו כללה. דהיינו, שהכללה מסיתה אותו מדבקות בהשם. והברכה, אם אדם נדבק, הולך בדרך הישר, דהיינו על פי החוקים, אז הוא נדבק בהשם. יש לזה תוצאות. אי דבקות בהשם מביאה את כל הצרות לאדם. דבקות בהשם מביאה יתרונות לאדם. לכן הוא מספר לנו לאחר מכן את החוקים. מה החוקים כשאתה בא לארץ, ומה החוקים כשאתה רחוק מארץ, ואתה צריך לעשות את התנועה כדי לבוא לארץ, ואת דרכי ההתנהגות שלך, הן באכילה, הן בשתייה, הן בדרך בין אדם לחברו, וכדומה. ולכן, יש שתי דרכים לראות את כל החוקים שהוא נותן לנו בתורה הזאת. יש דרך גם פרשת כי תבוא נראה את זה בהמשך, יש דרך לראות את זה כחוקים שמלמדים אותך. זה כמו שהיום אומרים לך, תשמע, אם אתה קופץ מהגג, אתה תתרסק. אבל אם למה מזהירים אותי? תנו לי לקפוץ מהגג ולעשות מה שאני רוצה. תעשה, אבל רק מספרים לך שאתה תתרסק. מספרים לך שאם אתה תלך אחרי אלוהים אחרים שלא ידעתם, אז אתה תתרסק. מה, אתה לא רוצה שיספרו לך מה האמת? זה להזהיר אותך. אומרים לך, תמור, יש פה סכנה. דיין, מה זה סכנה? סכנה זה מציאות שאדם עלול לאבד את האמונה. וההצלה, רוצים להציל אותו מפני הסכנה, צלע, צילה דמאמנותה, זה אמונה. רוצים להציל אותו על ידי אמונה, כי רק אמונה מקשרת בינו לבין הבורא. והתורה באה להציל אותנו מהסכנה הזאת של איבוד האמונה, איבוד הקשר עם הבורא. לכן מלמדת אותנו את החוקים. ברגע שאדם יבין, או יקבל על עצמו, או יאמין לתורה, הוא יאמין שמה שכתוב בתורה זה לטובת זה, שבאמת לא תהיה לו כללה ותהיה לו ברכה. למה לא מזכיר לנו בדרך חיובית, אם כך, רק את החוקים החיוביים, בלי החוקים השליליים? מה יותר חשוב? החיוב או השלילה? אנחנו למדנו דבר חשוב. אחד הדברים החשובים שלמדנו, היום בזוהר הקדוש, למדנו, לשם מנו עד הרמזור. אתמול למדנו, היום הזכרנו זה. לשם מנו עד הרמזור. הרמזור נועד כדי להגיד לנו מתי לנסוע, לא מתי לעצור. הוא נועד, בא כדי להגיד לנו מתי לנסוע. יש לזה יתרון עצום. רוב בני אדם חושבים שהרמזור אומר לנו מתי לעצור. שחוקי התורה אומרים לנו מתי לנסוע. מתי לעצור, מתי, מה לא לעשות. הוא אומר, איזה מסכן, אדם דתי, כמה איסורים יש לו. אבל אם נלך למקור של החוק, מאיפה התחיל המקור של החוק? מהצמצום. רוב האנשים לומדים את הצמצום כמשהו שבא וצמצם את האפשרות לקבל את האור. אבל הצמצום לא היה כדי לא לקבל את האור. הצמצום היה כדי לקבל את האור באופן הנכון. וזה הרמזור שלנו הראשון. תקבל ביתר דבקות, תקבל במסגרת של אהבת השם. אל תקבל רק באנוכיות. אל תקבל כטפיל, רק שיכול לקבל כלחם ביזיון. זה אסור. ואם תקבל כלחם ביזיון, אז מלמדים אותך שתהיה לך שבירה. ובאמת, באה שבירת הכלים. כמו שאמר החוק. כי זה היה הרצון בעליון, מניע חוק מחויב בתחתון. וכל החוקים הולכים על דרך הזה. היה צמצום ב' לא בשביל שאי אפשר יהיה לקבל, אפילו לא בעל מנת להשפיע. אלא כדי שאפשר יהיה להכליל את המלכות בבינה. וכן הלאה, הרבה מאוד חוקים. הם באו כדי להגיד מה כן, לא להגיד מה לא. רק התפיסה של האדם, להיות, ולא רוצה שיגבילו אותו כבטיבו, גם דומה להשם, שלא רוצה לכאורה גבולות, חושב שחוסר גבול זה חופש.
אבל הזוהר הקדוש מלמד אותנו שכשיש דין בעולם, ויש דין בעולם, כי אין אפשרות שלא יהיה דין בעולם, אז אדם צריך לבחור את הדין מצד עצמו. מהו הדין שצריך לבחור מצד עצמו? תיבה. אומר תיבה זה דין, אבל זה דין ששומר בתוכו רחמים. ולכן אם אדם בוחר סוכה ואומר, סוכה זה כנגד התיבה, אומר, אני בוחר סוכה, אבל אני מבטר על האור. איך יכול להיות שאתה בוחר סוכה ומבטר על האור? ועוד אומרים לך, והיית אח, מיוטיל, שמח. תמעט את עצמך ותהיה שמח, תצמצם את האור ותהיה שמח, תעקוד את יצחק ותהיה שמח, תוותר על האור ותהיה שמח, תגיד, תוותר על האושר ורק אז תהיה מאושר. למה? תשובה, כי אם לא תוותר על האגו, אם לא תוותר על היצחק, אז לא תוכל לעולם להיות שמח, לא תוכל להיות דבוק בהשם. אם לא, אם אתה רוצה להידבק בהשם, אם אתה רוצה לאהוב, אתה חייב לפעול את השלילה, אבל לא בשבילה, היא לא עומדת בפני עצמה. אותו דבר פה בפרשה. ראה אנוכי נותן לפניכם היום קודם ברכה. בתוך הברכה חייבת להיות כללה, כי יש דין. רק השאלה, מה תיקח? אל תיקח את הכללה שעומדת לבדה. תבין שהכללה הזאת היא באה בשביל להחזיק את הברכה. אז אם תימנע מהכללה, ותלך לדין במקום כללה, לדין במקום כללה, כמו הטבע, כמו הסוכה, כמו המיעוט כדי לגדול, כמו הירידה לצורך עלייה, אז תוכל לגדול. נקודה נוספת, שאם באה כבר הכללה, הגיע, מה אני אעשה? כשהגיע כבר הכללה, תשתמש בה. תשתמש בכללה כדי להפוך אותה למציאות שאיתה אתה משתמש כדי לעלות למעלה. ואז תוכל לעלות. אבל אם אדם רואה את הכללה, היא באה מלמעלה, היא כבר באה, אז היא מצב, אז תשתמש בה. איך אני יכול להשתמש בכללה? תפעל את כל החסרונות, מתוך ידיעת החיסרון, תלך קדימה. תשתמש בה כאנרגיה פוטנציאלית. ואז תוכל לראות את כל הפרשה הזאת כאיזושהי התעצמות גדולה מאוד. נותנים לך גם את החיוב, מראים לך גם את השלילה, שאומרים לך, גם השלילה הזאת באה מלמעלה. אז את כל האנשים שאתה רואה פה, ושנראה בפרשת כי תבוא, נצטרך לראות אותם ולהסתכל ולומר, אני רואה שלילה, אני רואה שקרה משהו רע, זה המציאות שהשם הביא, הבורא הביא, משהו שמפה אפשר לעלות עוד, כי הרי הבורא לא עושה כללה, בלי שיהיה בזה איזשהו תיקון, בלי שתהיה בזה איזושהי ירידה לצורך עלייה. לכן ראוי לכל יהודי להסתכל על הפרשה הזאת לראה, ולהיות במצב של פיקחות, של ראייה, להשיג בזה דווקא מדרגה יותר גדולה, כי מתוך השלילה אפשר לראות את החיוב, ובעיקר שבגלל שהחיים שלנו בנויים על דין, אז אנחנו צריכים להתאמץ, לראות שהכל בא בשביל חיוב, ומשם להתחיל כמה שאפשר את כל התהליכים שלנו, לפחות בכוונה. לחיים.